שימוש יומיומי? כן, זה מתנה. מתנה. בסדר, גם תוציא על המתנה. יש כל מיני מחירים פה. מה הטווח? זה 149 הכי זול, 800, 900 אפילו. מה, תגיד לי מה... זה 149. כן. אני רואה שאלה, לא, 169. כן. אוקיי, עוד קטן גם. לשבועת השלוש מועד. לשבועת השלוש מועד יש לך איזה שקטע שהוא מסוים, הוא גם מתכוונה. הוא מוגע שהוא כפות. אוקיי? זה באמת מוצר מתכוון. ומה הבא אחריו? אחריו? מה שיש כרגע?